הדבר העיקרי שלמדתי כמורה זה להצליח עם הבן אדם שנמצא מולי. אני חושבת שכל השבילים שעברתי בהם וכל המכשולים שעברתי דרכם עם תלמידים הכשירו אותי למה שאני עושה היום. דוגמה? יש מלא דוגמאות. תלמידה שצילמה את החדרים בבית שלה, ואז לאט לאט הבנתי שקרה משהו מאוד, שסבא שלה התאבד באחד החדרים האלה. עוד תלמיד שצילם את אבא שלו, ואז גיליתי שאבא שלו היה סבל מפוסט-טראומה בעקבות אלם קרב, ואז הגענו להשפעה של הנוכחות של חומרים מסוימים שאבא שלו השתמש בהם, דרך זה שהוא צילם אותם. תלמידים שחשופים לאלימות במסגרת הביתית בדרך זו או אחרת, ומנסים להתמודד איתה דרך יופי, התעסקות ביופי. איך ילד לומד לאהוב את הבית שלו, גם אם הוא המקום הכי לא מוגן שלו, מצד אחד. מצד שני, הכרה בכל הטוב שיש להם בחיים. אנחנו מדברים על לוד כאיזשהו מקום שיש לו איזושהי תדמית מסוימת, ופתאום להתרכז בכל הטוב והיופי שיש לילדים האלה להוציא, לא בקטע שמתקן את לוד, אלא בקטע אמיתי. רב התרבותיות שאני מתעסקת איתה, תלמידים מכל הקשת הפוליטית, מכל מגוון הגזעי של ישראל, וכולם שווים, ואת כולם, אני אוהבת את כולם. אין תלמיד שלא היה לי סיפור אהבה אמיתי איתו דרך היצירה.